עד כמה עמוקים הפערים בישראל בין שכר העובד מהשורה לזה שמרוויח הבוס שלו? כנראה שאפילו יותר ממה שנדמה לכולנו. בזמן שהתלוש שלכם נשאר השנה כמעט כפו, התגמול שמקבלים הבכירים מזנק עד לרמה של פי 30 בממוצע. כל זה אפילו לא מדגדג לסיינים, נעמה סקולר, כלכליסט, שלום. אז כן, בראש הטבלה נמצא הראל ויזל מפוקס, הוא בעל השליטה וגם המנכ״ל, עם פער של 109 בין השכר הממוצע לעובד לשכר שלו החודשי. 401 אלף שקל לחודש. נכון, אחריו אנחנו רואים את דוד עזריאלי, איזי כהן, רביב צולר, רמי לוי, וגם בחמישייה השנייה יש פערים די מכובדים, פותח אותה יצחק וייס מקרסו עם פער של פי 60, ואנחנו רואים שהעשירייה הראשונה נגמרת בפער של פי 52, זה בהחלט פער גבוה מאוד. היה לפידות מהפניקס, שגם על שכרו דובר לא מעט. רמי לוי נאמר לפני ההודעה שלו על הורדה של 40% מהשכר. שלום. טוב, אלדד, מה אתה חושב על הפערים האלה? תראה, אני חושב כמה דברים צריך להגיד. קודם כל, רמות השכר, וזאת עובדה, בחלק מהחברות הציבוריות, הם בגדר שערורייה בעיניי, והם לא תקינות. מכאן אני עובר לדבר הבא. הנתון הוא מאוד מעניין והמחקר הוא מאוד מעניין. אבל על מנת שלכולם יהיה טוב, השיקול היחידי שצריך להיות לשכר זה מבנה התגמול. ומבנה התגמול צריך להיות שכר בסיס הרבה יותר נמוך והצלחה יותר גבוהה. כן, אבל היה תיקון לחוק. רגע, אני חייב לסיים. שמתגמלים מנכ״ל על הצלחה, כולם מרוויחים. בעלי המניות, החברה מרוויחה יותר, היא משקיעה יותר. היא מגייסת יותר עובדים, וגם יכולה לשלם שכר גבוה יותר. כן, אבל היה תיקון לחוק ונקבע בו אלדד שהחברות חייבות לתת את הדעת גם לפערים בין העובדים הזוטרים לבין העובדים הבכירים. אז איפה שיקול הדעת הזה? ראית את המספרים עכשיו? תראה, א', אני לא יודע, שווה לשאול את נעמה, האם המספר הזה הוא רק שכר, או כולל בתוכו גם אופציות ובונוסים והטבות אחרות? לא מכיר את המחקר, נקרא אותו בבוקר ונראה. בסופו של דבר, יש תקנות ויש חוק, אבל אני אומר עוד פעם, הנתון הרציני היחידי שאליו צריך להתייחס, זה האם השכר... הביצועים. הוא ביחס לביצועים, כי זה טוב לכולם. שלמה, אולי הגיע הזמן לחזור בכלל... למנכ״ל הרבה כסף שהביצועים יהיו טובים. תודה, אלדד. שלמה, אולי צריך לחזור בכלל לחקיקה של שלי יחימוביץ'. פי 50 פערי שכר בין העובד הזוטר לבכיר, כך כל השיאנים שראינו פה היו פשוט נעלמים מהרשימה. אני לא אוהב חקיקה, אבל בוא נסתכל על הנתונים שדיברת על השכר, ונגיד גם לנעמה, השכר במשק עלה בעשר שנים האחרונות ב4% בלבד. זה כלום. לכל התקופה, לא לשנה, לכל התקופה. אז איך הבכירים חוגגים? השכר כפו. עכשיו, מה הם עושים? אני פה מבדיל בין מנהלים שעושים עסק שהוא בינלאומי, שהם הצליחו, שהם השקיעו בו. שמרוויח. שם יש לי פחות בעיה. ובין אלה שבעצם מרוויחים בגלל שהם מעין קרטל, מונופול, מקומי. כגול הבנקים, חברות הביטוח, הרי בגלל הרגולציה הם מרוויחים, לא בגלל שהם מוכשרים לכל הרוחות. אז אולי צריך להגביל, אולי אין ברירה אלא לחזור להגבלה. ועליהם צריכים להשאיר הגבלות. אבל אתם רואים, השוק לא עובד, צריך להגביל. יש לי פתרון, יש לי פתרון מאוד. הרי הם אומרים שהם כל כך מוכשרים. אני אקח ועדה בינלאומית, ואני אעשה מחקר, ואני אגיד, יש לי ככה וככה מועמדים, רגע, אני אעשה פטנט כמו מכרז הולנדי, בוא נראה מי מוכן לנהל חברת ביטוח או בנק, נניח ב... חברים, נחזור אליכם. לא, אבל הפתרון לדירקטורים, הם יושבים שם, והם צריכים לשמור על העניין הזה. נחזור אליכם בהמשך, ואנחנו מחכים לשמוע גם מה חושבים הצופים שלנו בפייסבוק. שלמה, תשמור את ההערה לאחר כך, שערוריה רשמנו. מה אתם חושבים בפייסבוק? תכף נקרא. ממשיכים.